תקשיבו, אני פה במלון, תסתכלו את הבריכה, זה הנוף שלי מהחדר, אני אראה לכם את זה, מפה, מהחלון. אין על אילת, אחלה אווירה, תבואו, אני אראה לכם את החדרים, אני אראה לכם הכל. זה החדר שלנו, של הילדים. הופה. טלוויזיה, מראה, הכל יש. ארון, שירותים, אמבטיה, דלת, מפתחת, מזכרת, סבונים, מברשות. לא סתם, מברשות צהורים, מברשות שיניים, הכל, פן, מראה בשירותים, אסלות, הביאו לנו בגדים מתנה, הכל הביאו. מגבות יש, מקרר, כזה, כספת, ארון נעליים, ארון בגדים. בואו נעבור לחדר של ההורים. קצת הרבה בגדים, כן, אבל... הנה עוד כספת, בגדים, נעליים יש לנו, עוד ארון, קצת זה, עוד מקרר, הכל כלול זה. יש לנו פה שירותים, עוד מראה, 2 מראות, גם פה יש פן, הכל, פח, אותו מקלחת, הכל. הנה גם פה טלוויזיה, חלון, וילון, בואו נראה לכם את הנוף מפה, גם נוף בגז, ישר גם לבריכה, קצת יותר קרוב לבריכה, בואו נראה את זה יותר טוב מפה. קצת מטושטש, זה רחוק, אבל לא נורא. תסתכלו איזה אווירה. בקיצור, תבואו, אילת, יו קורל ביץ', הכל כלול, כל השנה, תהנו, וממליץ מאוד.